טוב, המהר"ל רוצה לענות לשאלת הפילוסופים, כמו שראינו בתחילת הפרק, כך הם שואלים על לימוד התורה במצוותיה ודקדוקיה ובנזק השור והבור וכיוצא בזה, שהיה נראה בדעתם כי יותר יצליח כאשר ישיג בעניין היסודות מהות הגלגלים ושכלים הנפרדים. כלומר, אני מזכיר לכם מה השאלה שבה מתעסק המהר"ל. יש אנשים שאמרו, מה זה מביא לאדם ללמוד כל התורה הזאת? מסכת בבא קמא, מסכת בבא מציעא, מסכת בבא בתרא, וכל התורה עם כל הפרטים וכל הדקדוקים. איך האדם קונה בזה מעלה? יותר טוב ילמד מדע. זה הנושא. וזה, כמובן לזה המהר"ל, יש לו ביקורת מאוד חריפה. ועכשיו הוא בא להגיד לנו מה דעת התורה. אנחנו בדף מם. כן, אבל הוא ממשיך עם הביקורת על הפילוסופים. זה בעצם מילים של ביקורת. אין הרבה מה להוסיף שם בעצם הביקורת. ולכן אני מדלג כמה שורות שלא למדנו שם. זה עוד ביקורת, דברים חריפים שאומר על הפילוסופים. עכשיו אנחנו עוברים לתשובה שלו. דף מן, למעלה. מצאתם? דף מן למעלה? וכדי לעקור, השורש פורה ראש ולענה. אמרו בפרק שני למסכת שבת. אמר ריש לקיש, מהי דכתיב? ריש לקיש שאל, מה למדנו מן הפסוק בנביא ישעיה? והיה אמונת עיתך, חוסן, ישועות, חוכמת ודעת. פסוק שלכאורה נותן פה רשימה של דברים חשובים מאוד, אבל מה משמעותם? אז חכמים הסבירו ככה. אמונת זה סדר זרעים. כלומר, כל מילה בפסוק זה רמז לסדר בגמרא, במשנה ובגמרא, בתלמוד. עיתך זה סדר מועד. למה? כי עיתך זה מלשון זמן. חוסן זה סדר נשים. ישועות זה סדר נזיקין. חוכמת זה סדר קודשים. דעת זה סדר טהרות. אז הנה יש לנו שישה סדרים. כלומר, בפסוק הזה בנביא ישעיה יש רמז לשישה סדרים שבתלמוד. ואפילו רכי, גם אחרי שאדם ילמד את כל שישה סדרים, יראת השם יוצרו. משל לאדם אומר לשלוחו עלי ליקור חיטין לעליה, ואלה אמר לו, עירבת בהם קו חומתין? אמר לו, לאו. אמר לו, מוטב אם לא העלית. מה הכוונה? מה הכוונה במשל ומה העניין של הנמשל? שכל החוכמה הזאת שאדם יקנה, זה טוב בתנאי אחד. שהוא לומד מתוך יראת שמיים. כי אם הוא לא לומד מתוך יראת השם, ברכה לבטלה. מה המשל? המשל הוא, בזמנם היה להם מנהג. אחרי שהיו קוצרים את החיטה, ואוספים את החיטה, ושמים את החיטה במחסן, היו שמים יחד עם החיטה כמות קטנה של האדמה שעליה גדלה החיטה.
מה היו מרוויחים על ידי זה? שהחיטה לא התקלקלה. היא נשארה במצב טוב. כי אתה שם טון של חיטה במחסן, אתה זה חודשים על גבי חודשים, חודשים על גבי חודשים. החיטה יכולה להתקלקל. מה היה להם סוד? אם אתה שם שם יחד עם החיטה קו, קו זה כמות קטנה, חומטין, הכוונה אדמה שעליה גדלה החיטה, עד כאן המשל. מה הנמשל? כל מה שאדם לומד אוסף חוכמה, עוד חוכמה ועוד חוכמה, כמו שאדם אסף הרבה חיטה. בסדר? מתי החוכמה הזאת תתקיים באדם? אם הוא מחובר למקור. מה? אם הוא מחובר למקור. אם הוא מחובר לנותן התורה, יפה. ברוך אתה השם, נותן התורה. שאתה יודע שכל החוכמה הזאת שאתה לומד, זה לא ראשו של, זה לא ראש של אדם שימציא את זה. זה לא הראש של האדם. אלא זה בא ממקור אלוקי. אם אתה יודע את זה, החוכמה תתקיים בך. אתה שוכח את זה, החוכמה לא תתקיים. כי החוכמה הזאת היא חוכמה אלוקית. זה המשל, זה הנמשל. אוקיי. אומר לנו המהר"ל עכשיו. הנה חכמים זיכרונם לברכה, בשישה סדרי משנה, חילקו כל המציאות, ואף אם נראה לאדם שאין דברים קלים מאוד, אין הדבר כן. ומפני שהמציאות בכלל נחלק לחלקים אלו, החלק האחד, המציאות אשר הם הגשמיים. השני, שהם גשמיים ובלתי גשמיים ביחד. כאלו הם מורכב. שלישי, המציאות הבלתי גשמיים. חלק וכל חלק וחלק נחלק לשניים. האחד קרוב יותר מן השני על המדרגה הנבדלת, עד שבזה הם שישה חלקים. טוב, נסביר מה אומר לנו המהר"ל. אתם יודעים שהמהר"ל עסק הרבה מאוד בסוד המספרים. כלומר, כל פעם שמצאנו בתורה שבכתב ותורה שבעל פה מספר, זה לא סתם מספר. זה מספר שהוא בא לרמוז למשהו. כי אתה חושב, טוב, זה מה שיצא להם. מה יצא להם? שישה חלקים, שישה סדרי משנה. אתה חושב ככה? שסתם יצא שישה סדרי משנה? מה אתה חושב? ולכן, כמו שאחר הוא מסביר, שבני ישראל היו 600,000. אתה חושב שסתם מספר 600,000 שכל הזמן חוזר? אלא אתה צריך לחפש משמעות המספר. מספר זה המילה מספר. מה המספר מספר? השורש של המילה מספר זה סיפור. כלומר, כל מספר מספר משהו, הוא מגלה משהו. יפה. אומר המהר"ל, למה המספר 6? צריך להבין למה דווקא המספר 6. אז הוא אומר ככה, המספר 6 זה כל מה שנברא. האמת שאם אנחנו שמים לב, ככה בנוי העולם. איך בנוי העולם? ארבע כיוונים, מעלה, מטה. נכון? זה כל העולם. כל הכיוונים של העולם זה ארבע כיוונים, מעלה, מטה. עכשיו, הוא מסביר את זה עכשיו במושגים רוחניים. מה זה המושגים הרוחניים?
המושגים הרוחניים זה ככה. יש במציאות דבר שהוא גשמי, אדמה. יש דבר שהוא רוחני, שמיים. יש דבר בין לבין, בין הגשמי לבין הרוחני. סולם מוצב ארצה, ראשו מגיע שמיימה. כמה קיבלתי בינתיים? שלוש. בינתיים קיבלתי שלוש. בסדר? כל מדרגה מתחלקת לשניים. למה כל מדרגה מדרגת לשניים? כי כשאני אומר מדרגה, אני מדבר על דבר שהוא מאוד רחב. אני אומר משהו רוחני. אבל כשאני אומר משהו רוחני, יש רוחני יותר, יש רוחני פחות. כשאני אומר משהו גשמי, יש משהו גשמי יותר, משהו גשמי פחות. כשאני אומר מורכב גם מגשמי וגם מרוחני, אני מוצא דבר שהוא יותר קרוב לגשמי, ודבר שהוא יותר קרוב לרוחני. אם אני לוקח שלושת הממדים האלה, ואני מחלק אותם לשניים, כמה אני מקבל? שישה. שישה. אומר המהר"ל, זה כל המציאות. זה מה שיש. כל פעם שאתה תתעסק במציאות, אתה תצטרך להחליט האם מדובר בדבר גשמי או בדבר רוחני, או בדבר גם רוחני וגם גשמי, והאם הוא יותר קרוב להיות רוחני או יותר קרוב להיות גשמי, וככה אתה יודע על המציאות. יופי. כן. יש לי שאלה כדי לברר. כן, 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 אליו. עכשיו, כל המשניות, משה רבינו הוריד אותה, הוא עומד כולה, ואחר כך החכמים חתכו את זה למשניות לפי הסדר של החיים. משה רבנו הוריד את כל התורה שבאר. מי באים שישה סדרי משניות? זו השאלה. אם היו כבר מוכנים למעלה שמשה רבנו ירד אותה, או חכמים לפי התורה, חילקו את זה לפי המציאות. אני מסביר שמשה רבנו הוריד לעולם את כל התורה שבעל פה. התפקיד של החכמים זה היה לסדר, לעשות מזה דבר שיטתי. מי שבסוף נתן לנו שישה סדרי משנה, זה רבי יהודה הנשיא. זה התפקיד. עכשיו, עד עכשיו דיברנו על המציאות. בסדר? אומר לנו המהר"ל, לכל חלק וחלק מששת החלקים של המציאות, יש תורה. יש תורה שמתעסקת בדבר גשמי, יש תורה שמתעסקת בדבר רוחני, יש תורה שמתעסקת בדבר שהוא גם גשמי וגם רוחני. בשלושת החלקים האלה יש לך תורה שמלווה או יותר גשמי או יותר רוחני. אבל וזה שישה הסדרים. עכשיו הוא הולך להסביר על כל סדר וסדר מה הוא, באיזה חלק של המציאות הסדר הזה מתעסק. אם זה בתורה שבעל פה, חייב להיות בכל דבר, אפילו במשהו הכי גשמי, רוחניות. ברור. זה התפקיד של התורה. כן, אין חלק רק גשמי. לא, אתה צודק. התורה היא רוחנית. התורה היא או בא לסדר את העניין הגשמי, או שהיא בא לגלות את החלק הרוחני שיש בגשמי. בסדר? עכשיו הוא עובר על השישה סדרים. אתם מבינים? אז הוא אומר, אנשים אחר כך אומרים ש... מה זה נותן לך התורה?
תלמד מדע, אתה תדע הרבה יותר דברים, אומר המהר"ל. אתה יודע למה זה קורה להם? כי הם לא מבינים את סוד התורה. הם לא יודעים במה מתעסקת התורה. אם הם היו מבינים במה מתעסקת התורה, הם לא היו חושבים דברים כאלה. ולפיכך, ועכשיו הוא מתחיל להסביר, ולפיכך, אמר, אמונת זה סדר זרעים. למה סדר זרעים נקרא בנביא סדר אמונה? מעניין. וידוע כי סדר זרעים הם סדר צמחי הארץ, וכל אשר שייך להם, וזהו המדרגה הראשונה. וקרא זה אמונת, מפני שאין משנים פועלם, וכאשר זורע הארץ חיטה, מגדלת מה שראוי לה לגדל, ואינה משנה מה שנפקד בתוך הארץ. כמו האדם שהוא נאמן, ומה שמפקידים הבריות אליו, הוא מחזיר לבעליו. עכשיו אומר לנו המהר"ל, בוא אני אסביר לך, למה סדר זרעים נקרא סדר אמונה. בוא אני אסביר לך. אומר ככה, סדר זרעים זה סדר הארץ, כלומר במציאות שדיברנו עליה קודם, החלק שנקרא הארץ זה סדר זרעים. מה אתה מוצא בסדר זרעים? בסדר זרעים אתה מוצא, זה מסכת ברכות, זה מסכת פאה, זה מסכת תרומה, זה מסכת מעשרות. זאת אומרת, מתעסקים בפרודוקט הארץ, בתוצר הארץ. בסדר? הבנתי. ולכן אתה במסכת ברכות תלמד. מתי מברכים בורא פרי העץ, מתי מברכים בורא פרי האדמה, מה מברכים על כל דבר ודבר. כי מתעסקים במשהו שבא מן הארץ. עכשיו, אומר המהר"ל, בעצם הכוונה לטבע הארצי. מה אתה שם לב? אתה שם לב שיש בטבע הארצי נאמנות מאוד גדולה. למה? תראו לעצמכם, אדם היה לוקח חיטה, זורע חיטה, מקבל שעורה. זורע עגבניות, מקבל מלפפונים. אומר, מה קורה פה? זה יכול לקרות. זה יכול להיות. לפעמים זה קורה. שהארץ לא מוציאה את מה שאתה זורע בה. מה הייתה הכללה? קוץ ודרדר, תצמיח לך. אחרי הכללה של הארץ, הארץ כבר לא הוציאה מה ששמו בתוכה. אבל התפקיד של הארץ זה להיות נאמנה. הנבראים הטבעיים, הם נאמנים לפקודה האלוקית. בסדר? אתה לוקח סוס, אוקיי? סוס, בשביל מה אתה לוקח סוס? אדוני, אין לי מכונית, פעם לא הייתה מכונית. אתה רוצה סוס שילך מהר ויביא אותך ממקום למקום, כי לסוס יש את הכוח לרוץ מהר. אגב, ככה היו קוראים למכוניות בהתחלה. איך היו, מה היו אומרים על המכוניות בהתחלה? כמה כוח סוס? דשבו, קצ'בו, נכון או לא? דשבו, קצ'בו, סוסיתה. עדיין סוסוקי. למה קראו לסוסיתה סוסיתה? זה סוס, זה היה במקום סוס. זאת אומרת, בקיצור, אז תראו לעצמכם, הסוס, מישהו רוכב עליו, רוצה להגיע ממקום למקום, הסוס יגיד לו, סליחה, היום אני עייף, אני לא מוכן.
מה, הבעלים של הסוס היו לוקחים את הסוס למוסך? היו עושים. הסוס לא רוצה לעבוד. אין לו כוח להתחיל לרוץ ממקום למקום. לא, הוא נאמן. יש אמונה. יש בנבראים הטבעיים, יש נאמנות. יש, לכן קוראים לזה שכל אמונה. הקדוש ברוך הוא אומר, אם בני אדם יחרשו ויזרעו, אתם תיתנו מה שהאדם שם בכם, בתוך האדמה. מה הוא שם? חיטה, גברת, האדמה תתני חיטה. אם הוא שם שעורה, גברת תתני שעורה. אם אדם נוטע עץ תפוחים, אל תתני, אל שלא, העץ לא יוציא תפוזים. מה שנקבע לעשות, זה נקרא סדר אמונה. מה זה אדם נאמן? אדם נאמן זה, אתה בא ואתה אומר, תשמע, אני מצטער, אני צריך לצאת. אתה יכול לשמור לי בבקשה על הארנק עם הכסף? כי אני בחוץ מפחד לאבד. אתה בא, נותן לבן אדם את הארנק, אתה חוזר אחרי כמה שעות, הבן אדם מחזיר לך את הארנק. מה שהיה בתוך הארנק, נשאר בתוך הארנק. זה נראה פשוט, נכון? זה נראה פשוט. אבל זה נקרא איש אמונה. מה זה איש אמונה? זה איש אמונה. מה שרשום בתפילת שחרית בשבת. ישמח משה במתנתם. עבד נאמן קראת לו. עבד נאמן קראת לו. מה שהוא קיבל, הוא מסר. תראו לעצמכם, משה רבינו חס ושלום, היה מקבל תורה והיה מוסר לנו משהו אחר. כמו נגיד, לפעמים יש אנשים מוסרים להם ידיעות, כשאומרים להם מה אמרו לך, הם אומרים משהו אחר לגמרי. זה התפקיד שלי, לשנות מה שאני מקבל. אוקיי, בסדר. אבל זה לא איש אמונה. איש אמונה זה אדם, אמרו לך משהו, מה שנתנו לך אתה מחזיר. אז אומר לנו המהר"ל, לכן סדר זרעים זה נקרא סדר אמונה. האדם סומך על זה. אדם עושה בעולם שלנו המון פעולות מתוך אמונה, שמה שהוא יעשה זה מה שהוא יקבל. כן, משה. דווקא מזרעים זה התחיל כל הבלגן, זאת אומרת שבבריאה, בבריאה, אמר הקדוש ברוך הוא, עץ פרי עושה פרי, והיה עץ עושה פרי. נכון. המקור של העניין של אי התאמה בין הרצון האלוקי והביצוע, זה מהזרעים. נכון, אתה צודק מאוד, ואחר כך גם הייתה כללה, וארורה האדמה בארוחה, נכון, אז זה בדיוק העבודה שלנו. והטבע יש בו צד אחד, שאם האדם לא ינהג נכון, הטבע יכול להשתבש. זאת אומרת, יש צד כזה בה. ככל שהאדם ינהג באמונה, הטבע ינהג איתו באמונה. אבל אם אדם סוטה מאמונתו, אז גם הטבע אומר, גם אני יודע לעשות את זה. גם אני, אמרו לי לעשות עץ פרי עושה פרי, אז הייתי עץ עושה פרי. לכן תיקח בחשבון, ובאמת זה מה אנחנו רוצים, מה אנחנו מצפים, שהטבע ינהג נכון. מה היה במבול? פתאום הכל השתבש. מה זה 10 מכות שבאו למצרים? מה זה? באו למצרים 10 מכות, נכון? מה זה? הטבע החזיר למצרים? מה שהמצרים עשו? מה שהמצרים עשו, הטבע יחזיר להם. הם היו לוקחים תינוקות של ישראל. בסדר? איפה, לאן היו משליחים אותם? למה? ליאור. ליאור. מה יאור החזיר להם? אתה משתמש, היאור אומר למצרים, אתה משתמש בי כדי להרוג אנשים. אני מים.
כל היאור, מה היה תפקידו? להשקות, לתת מים למצרים. מזה הם היו חיים, עד היום. הנילוס, בסדר? אז אם כן, הנילוס אמור להיות מקור חיים. מה המצרים עשו? הפכו אותו לסיבת המוות. זה מעניין. הם לקחו, הם היו יכולים להשתמש בשיטות אחרות, נכון? אומר הטבע, לא הבנתי. אני נותן לך מים. זה התפקיד שלי. הקדוש ברוך הוא ברא אותי, הנילוס, בסדר? זה אחד מארבעת הנהרות שיצאו מעדן. תפקיד לתת חיים. מה אתה עושה? אתה לוקח את התינוקות של ישראל כדי להרוג אותם בי? אז קבל דם. מה שאתה עושה, קבל חזרה. זה הסיפור של הטבע. הסיפור של הטבע הוא אמור להיות נאמן. אבל אם אדם נוהג לא נכון, אדם נוהג לא נכון, הוא עכשיו שורף את היערות באמזונס. שורף את האמזונס. זה נורא ואיום. זה קטסטרופה. העצים האלה נותנים חמצן לכל הפלנטה, לכל כדור הארץ. למה? כי אנשים רוצים שוקולדה. אז מורידים את כל העצים. חכמים אומרים, תיזהר, צריך עץ, כי עץ, אדם הוא עץ השדה, תיזהר, לא לקלקל. לא בל תשחית, תיזהר. אבל יש בל תשחית גם מוסרי. בל תשחית מוסרי. כל מה שהטבע לא נאמן, זה בא מין נאמנות, אז נכון זה כבר התחיל במעשה בראשית. כלומר, יש צד כזה במעשה בראשית שיכול להופיע. אם אתה חושב שהטבע הוא עבד שלך, הוא לא עבד שלך. כי כמו שאמר משה, יש צד בטבע שיכול להיות חסר, תיזהר. הטבע יכול להיות עץ פרי עושה פרי, והוא יכול להיות עץ עושה פרי. התפקיד שלנו זה לנהוג עם הטבע בצורה כזאת, שהטבע ייתן עץ פרי עושה פרי. זה התפקיד שלנו. אז לכן אומר לנו מהר"ל, דבר ראשון, סדר זרעים, נקרא סדר אמונה. שתיים. ככה מה זה אומר? שזה הכי רוחני, זה החלק הכי גשמי? זה החלק הכי חומרי, כן. אבל נזיקים זה גם מאוד חומרי. אז תכף, הוא מגיע לזה. הוא עובר עכשיו, על כל ששת הסדרים הוא עובר עכשיו המהר"ל. ראינו את הסדר הראשון, סדר זרעים. ואתה רואה שבתורה יש הדרכה. כתוב שאם אדם נהנה מן העולם הזה בלא ברכה, כאילו גוזל לאביו ולאמו. שואלת הגמרא, מי זה אביו וזה אמו? אדם נהנה מן העולם הזה בלא ברכה. אוכל בלא ברכה, שותה בלא ברכה, נהנה מירח בלא ברכה. כאילו גוזל לאביו ולאמו. אומרת הגמרא, מי זה אביו ואמו? אביו זה אביו שבשמיים, ואמו זה כנסת ישראל. למה? כי הקדוש ברוך הוא רוצה שכנסת ישראל תהנה משפע, מברכה. לכן האדם צריך להכיר מאיפה הברכה. איך? על ידי שהוא מברך. מה הוא אומר? אדם בא לאכול פרי, מה הוא אומר? ברוך אתה. מי? הפרי? חס ושלום. מי שברא אותו. ברוך אתה. לא אתה הפרי, אלא מי שברא אותך, ברוך אתה. אם אתה מכיר במקור הברכה, תבוא עוד ברכה. אומרת הגמרא, ואם אדם נהנה מן העולם הזה בלא ברכה,
אומר הקדוש ברוך הוא, טוב, אני סוגר. ואז כנסת ישראל, ככה מסבירה שהיא, נשארת חס ושלום בלי פירות. וכולם אומרים, היי, מה קורה? אין פירות, אין בה... תבקש ממי שהוא בעל הבית. זה דורש אמונה, בקיצור. סדר זרעים דורש אמונה. שם במסכת ברכות לומדים לברך על כל דבר ודבר. למה? כדי להכיר מהו מקור הברכה. אתה צריך לפנות למקור. אדם צריך לפנות למקור, להכיר בכל דבר ודבר שהוא נהנה. מקור, אתה שותה כוס מים, כן? שהכל נהיה בדברו. זה בא ממנו. הקדוש ברוך הוא ברא את המים. אל תחשוב זה מגיע לך רק מצד הטבע. לא. זה בא מצד מי שברא. לכן זה נקרא סדר אמונה. סדר שני. החלק השני סדר מועד. הוא בשמיים. סדר ראשון בארץ. עכשיו סדר שני בשמיים. למה בשמיים? שערי השמש והירח שעל ידיהם אנו מונים המועדים שהם צבא השמיים. וזה חלק השני. אחרי שדיברנו על הארץ, עכשיו אנחנו מדברים על השמיים. למה? כי אין לנו זמן בלי שמש וירח וכוכבים. אין לנו זמן. איך נדע למדוד את הזמן? מה זה יום? מה זה לילה? מה זה חודש ראשון? מה זה חודש שני? ירח. לכן סדר שני, איך הוא נקרא? הוא נקרא עיתך. מה זה עיתך בפסוק בנביא? עיתך, זמן. זמן לכל ועת לכל חפץ. עת, כמו שאתה אומר, עתה, עתה זה עכשיו, נכון? זה מושג של זמן. אז אם כן, המילה עיתך בפסוק, למה מרמזת? לסדר מועד. מה זה סדר מועד? כל החגים. כל החגים. ראשי חודשים. חגים. זה קשור לשמיים. הקדוש ברוך הוא רוצה שבעולם שלנו יהיה מושג של זמן. איך הוא עושה שיהיה מושג של זמן? הוא בעצמו חילק. ברא ביום הראשון, ברא ביום השני, לא, הוא לא... למה הוא צריך יום ראשון, יום שני, שלישי, רביעי? מה, הקדוש ברוך הוא יש לו זמן? הקדוש ברוך הוא מעל הזמן, נכון? אם הוא לא היה בורא את הבריאה בתוך הזמן, היינו בעולם בלי מושג של זמן. גם שישה ימים. גם שש בבריאה. נכון, וגם הבריאה זה שישה ימים. זאת אומרת, אם הקדוש ברוך הוא היה בורא את כל העולם, כולו סגור, בבום, אז לא היה לנו מושג של זמן. כי זה לא היה טבוע בעולם. כדי שהמושג של זמן יופיע בעולם, מה עושה הקדוש ברוך הוא? אומר, טוב רבותיי, מה שאני בורא היום, מה שאני בורא היום, לא בראתי אתמול. אז יש היום, יש אתמול. איך מתחילה מסכת ברכות? ממתי? קריאת שמע של שחר. ממתי? זה מושג של זמן. קוראים קריאת שמע של? ערבית. הנה אתה שומע? יש קריאת שמע של ערבית, יש קריאת שמע של שחרית. משעה. משעה. שמעתם? זמן. משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתם. זמן. אי אפשר לחיות בלי זמן. ויהי ערב ויהי בוקר, ובשור בך, ובחומך. אנחנו לא חייבים מושג של זמן. המושג של זמן, מה זה עושה? זה מגלה בעולם מדרגה שהיא בשמיים. לכן המושג של הזמן זה אחד מן המושגים הכי קשים להבנה. כי זה שמימי. מאוד קשה לתפוס עניין הזמן. זה לא דבר שאתה יכול לתפוס אותו. מעניין, איך קוראים לשעון בצרפתית? מונטר. מה פירוש? סמונטר.
זה לא השעון שעושה את הזמן. מה עושה השעון? הוא מראה את הזמן. לכן קוראים לזה מונטרות. מעניין, נכון? בצרפתית. איך אומרים לשעון? מונטר. מה זה מונטר? אני בטוח שתשאל את הצרפתי, אני לא יודע אם מישהו ידע בכלל להגיע למה הוא אומר כל הזמן. הוא זווה עם מונטר, מסיור. איזה מונטר? מה זה מונטר? זה להראות. וואץ'. אותו דבר. וואץ', אותו דבר. באנגלית אותו דבר. מה זה וואץ'? להסתכל. אני יודע ברוסית. נו, תפדל. תגיד. מה? תגיד. לא, אבל אתם רואים. מה זאת אומרת? כל הכלים האלה, הם לא יוצרים את הזמן. הם רק מראים את הזמן. הבן אדם מבין את זה. זה בכלל, זה, לא שמים לב למה שאנחנו אומרים. מה אנחנו אומרים? אומרים, תשמע, יש זמן. מאיפה הוא בא? לא יודע. לא יודעים. זה מושג, מושג הזמן זה מושג פילוסופי מאוד קשה. מאוד קשה להבנה. מה זה זמן? מה הוא? לא פשוט בכלל. אתה חי בתוך הזמן. ויש לך כלים להראות את הזמן, אבל זה לא יוצר את הזמן. מאיפה זה בא? הדבר הזה, הממד הרביעי, שהפיזיקה אמרה, תשמע, אתה חושב שהשתה יש רק שלושה ממדים בעולם? לא נכון, יש ארבע. מאיפה זה בא? זה היה מאוד קשה לאדם לתפוס את זה. עד היום, עד היום. זה מושג מאוד קשה. תשמע, תלוי באיזה מהירות אתה נוסע, ואז תפיצת הזמן היא משתנה. רואים, מה אתה מדבר? מה אתה מדבר? מה זה? מונטר, מראה את הזמן. אותו דבר באנגלית אומר לנו יצחק. נכון, הוא צודק. זה רק מראה לנו את הזמן. אנחנו, אין לנו תפיסה. כי בעברית אומרים שעון. מה? בעברית אומרים שעון. בעברית אומרים שעון מלשון שעה. בערבית? כן. שעה. או הצעה. זאת אומרת שעה. שעה. בדיוק. זה השעה. כן. אני חושב שהזמן, המילה זמן, לא מופיעה בתורה. שמעתי את זה. זמן לא מופיע. נכון. זמן זה הזדמנות. הכוונה דבר שהזדמן לך. שאתה פוגש. אתה פוגש. אתה פוגש את היום. אתה לא עושה את היום, אתה פוגש אותו. אתה פוגש את הלילה. כלומר, אומרים לך, אדוני, כדי לקיים מצווה כזאת, אתה צריך לפגוש זמן של יום. כדי לקיים מצוות קריאת שמע של ערבית, אתה צריך לפגוש זמן לילה. המצווה היא מתוך הפגישה שלך עם הזמן. הזמן הוא קיים מצד עצמו. זה דבר שמימי. זה לא דבר, לכן אומר לנו המהר"ל, אחרי שהחלק הראשון, הסדר הראשון היה מצד הארץ, הסדר השני הוא מצד השמיים. אתם זוכרים שהוא אמר, גשמי רוחני, באמצע גם וגם, וכל דבר יש לו שני צדדים. אז הנה, עכשיו בשני הסדרים הראשונים, הוא הוכיח לנו את זה. הסדר הראשון, ארצי, סדר זרעים, מה מברכים? סדר שני, זמן. עם ישראל מומחה גדול לזמן. אין עוד עם בעולם שמתעסק בזמן. עלות השחר, נצח חמה, ותיקים, מתי קריאת שמע, מתי תפילת העמידה, עד מתי קריאת שמע, עד מתי זמן תפילה, מתי מתחיל מנחה, מתי חצות היום, מתי השקיעה. אתה שומע יהודים כל היום, במה הם מתעסקים? מתי צאת הכוכבים, מתי הזריחה, מתי השקיעה, כל היום מתעסקים בזה, כל היום. לא מפסיקים לדבר על העניין הזה. למה? כי אנחנו פוגשים את זה. ואנחנו צריכים לחיות נכון, לפי הזמן שהקדוש ברוך הוא מזמן לנו.
אתה מגיע עכשיו לחודש חשבן? חודש בזכן זה זמן מיוחד. אתה פוגש אחר כך חודש כסלב? חודש כסלב זה זמן אחר. אתה פוגש את זה, זה זמן. אתה פוגש עכשיו זמן שעניינו קשמים. אבל אין עניין של אמונה בזמן. אין עניין ש? אמונה בזמן. לא צריך... לא כמו הסדר הראשון. אמונה הוא לא אמונה, נכון, נכון, זה אלוקי. זה, יש, זה, אתה אומר דבר נכון מאוד. אנחנו כפופים לזמן. אנחנו, בדיוק, זה גזרה אלוקית. זה מה שרשום גם בסדר תפילה, חוק וזמן נתן להם שלא ישנו את תפקידם. נכון, חוק וזמן נתן להם שלא ישנו את תפקידם. זאת אומרת, בקיצור, זה גזרה אלוקית, זה שמימי. העניין של הזמן זה שמימי. הקדוש ברוך הוא גוזר עלינו לחיות זמנים מסוימים. החכמים אומרים, מה ההבדל בין יום טוב לשבת? יום טוב מקדש ישראל והזמנים. שבת מקדש השבת. יום טוב, האדם צריך לראות את הירח, להעיד שהוא ראה את הירח, להעיד לפני הבית דין מקדשים את החודש, אז על פי זה אתה חוגבה את החגים. יש כבר התערבות, יש כבר שייכות לאדם. קדש השבת? לא. רק הוא. גזירה אלוקית. מקדש ישראל שמקדש את הזמנים. זה הפירוש של מקדש ישראל והזמנים. שבת מקדש השבת. קדש ברוך הוא קובע. אני מתקשה להבין את ההפחדה שעושה כאן הרב בין זרעים שזה עניין של מקום ומועד שזה עניין של זמן. כי סך הכל, כשאנחנו מתחילים ספר זרעים עם ברכות, אנחנו מדברים על הזמן ישר. ממתי קוראים את שמה בערבית? זאת אומרת שהדבר היחיד שאתה לומד בעניין של המקום זה הזמן. וכשאתה מתחיל ספר מועד, במה אתה מתחיל? יציאות, שניים שהם ארבע. זאת אומרת עניין של מקום. זאת אומרת, חכמים, נראה לי, שרצו להראות בזה, שסך הכל יש, אי אפשר להגיד מה נברא קודם, המקום או הזמן. שניהם הם כאחד. מה שאתה אומר זה יפה, זה יפה, זה הערה נכונה. כן, כי סדר זרעים מתחיל במסכת ברכות, איך מתחילים במסכת ברכות? בזמן. בסדר, מסכת שבת, שבאים לדבר על קדושת הזמן, מה אומרים? יציאות השבת, שתיים שאין ארבע. בעל הבית ואני, אני ובעל הבית. אתה מתחיל עם עניין המקום. אז תחליט, כשאתה צריך לדבר על המקום, אתה מתחיל לדבר על הזמן. כשאתה בא לדבר על הזמן, אתה מדבר על המקום. רק חכמים יכולים לעשות דברים כאלה. למה? כי מי שנמצא בסיפור הזה, זה האדם. לא העולם. האדם הוא נמצא בתמיד, זה מה שהיינו צריכים לחכות לאינשטיין לפני כמה עשרות שנים, כבר התורה קובעת לך את זה. אדוני, אתה בא לחיות את המקום, תדע לך שמה שתחיה באותו מקום תלוי בזמן. כהן תמה, אסור לו לאכול תרומה. בסדר? תמה, אין בעיה, הלך למקווה, ניתר. מה אומרים לו? חכה. מה, אני הלכתי לטבול, מה אתם רוצים ממני? נכון, עשית. מה שהיית יכול לעשות וצריך לעשות, עשית. עכשיו תחכה. למה? לזמן, זה לא תלוי בך. חייבים צאת הכוכבים. אותו דבר שבת. שבת. זה אחד מן השאלות הכי מפורסמות ששאלו בהלכה. היה ויכוח. אם אדם, כשהוא בא, נוסע ממקום למקום, איך הוא עושה שבת? לפי המקום שממנו הוא בא, או לפי המקום שלשם הוא הולך? שבת זה שבת. לא, אדוני. שבת תלוי במקום שבו אתה נמצא. אם עכשיו אתה עושה שבת פה, זה לא שבת של אוסטרליה.
ואם אתה עושה שבת פה, באמריקה זה לא שבת. איך יכול להיות? שבת או שבת? שאלות מסובכות. פתאום, מה מתגלה? שיש שייכות של זמן למקום ושל מקום לזמן. יש לכם שבוע לחשוב על זה.